עוקבת ביקשה ממני מדריך איפור לגלמור, שזה בגדול נמר. פורים מתקרב והמדריכים שלנו מתחילים, אז זה המדריך הראשון שלנו. תעשו את האיפור בסיס שאתן אוהבות לעשות, מייקאפ, קונצילר, מה שאתן עושות רגיל. ותיתנו דגש להצללות ולהערות במיוחד. אתן צריכות שיהיה לכן כזה ניגודים בפנים ושההצללות יהיו ממש חומות. ממש עם ברונזר תעברו על כל האזורים שאתם עושים את ההצללות ותעשו אותו מוגזם. בעיניים עשיתי מעושן חום די רגיל, צלליות חומות. עם פודרה בהירה ממש הדגשתי את ההערות, ועם צללית חומה אני צובעת את החלק התחתון של האף ומחברת אותו לקשת הקופידון. ועם אותה מברשת של הצללית אני יוצרת שני קווים בצדדים של האף. והנה טרנזישן נחמד כי הדבקתי ריסים. בשפתיים אתן יכולות לעשות מה שבא לכן, אני שמתי תוחם חום ושפתון יוד, ועכשיו עוברים לחלק האומנותי. עם צללית חומה אני יוצרת ממש נקודות על כל האזורים שבהם הולך להיות לי החבורות האלה של הנמר. ועם איילנר שחור אני מתחילה לצייר את החבורות האלו מסביב לכל כתם חום שעשיתי. התקרבתי כדי שתוכלו לראות איך עושים את זה, ממש כמו שתי קווים מאוד עקומים מסביב לכל כתם. ואני בכוונה אומרת קווים עקומים, כי כמה שזה יותר לא מדויק, זה יותר יפה. ואחרי שסיימתי עם כל החבורות שעשיתי להם צבע חום לפני, אני מתחילה להוסיף חבורות קטנות יותר במידות שונות, כדי שזה באמת ייתן עניין ולא ייראה כמו סתם כמה כתמים סימטריים. בגדול זהו, אתם יכולות לעצור את הלוק שלכן כאן. כשאני התחלתי להצטלם ראיתי שחסר לי איזה הברקה כזאת מגניבה, אז הוספתי. וזה איפור שהוא לא כזה מסובך לכל אלו שלא רוצות להשקיע יותר מדי בתחפושת. ואם איפור זה משהו שמדבר אלייך, אני מזמינה אותך לעקוב אחריי ולהגיב לי למה את מתחפשת, כי אולי זה יהיה המדריך איפור הבא שלי.